שמי דורון גלזר ואני מוועד הדיירים של הבניין. אנחנו נמצאים פה ברגע שיא של תהליך מאוד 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 ארוך וקשה ומייגע של זהו. היו בפרויקט הזה ספציפית כל מיני קשיים בדרך, כולל בעיות עם חברת חשמל ובעיות אחרות. אני חייב להודות שגם החברה היזמית ובעיקר העורך דין היקר שלנו עמדו בקשיים האלה בגבורה והעבירו אותנו את הדרך הזו בצורה בוטחת. זה לקח מאוד חשוב לעתיד לאנשים אחרים, גם לקחת חברה שהיא חזקה ויש לה את האפשרות לספוג כל מיני עלויות בדרך ולא להתקמצן, וגם לקחת עורך דין שיודע להעביר אותנו את הדרך הזו והוא מנוסה מספיק כדי להתגבר על הקשיים האלה. ואני רוצה להודות לשניהם על התהליך ועל הדרך שהם העבירו אותנו אותו בו. תודה רבה.